אין לי מושג מה הדבר הזה אומר, אבל הבחור שבתוך האוטו, טוב, אני חייבת להראות לכם, חכו, הוא ממש מוזר. למה הוא מתנהג ככה? אני ממש לא יודעת. לא בא לי להצטלף. טוב, יש פה שטויות. No capito, italiana. E ti faccio la foto con lui. E tu pay money? No. Ti pago io. No, no,